בראש חודש אלול הקרוב יתחילו בכל בתי הכנסת בארץ לתקוע בשופר. לתקוע בשופר תקיעה, שברים, תרועה. אנשים בכל בתי הכנסת בארץ מרגישים שמשהו קורה, שחודש אלול מגיע. רבי ישראל מסלנטר אמר שאפילו הדגים שבים כבר מתרגשים. אז אנחנו לא נתרגש? מה הסיבה שאנחנו תוקעים בשופר כל יום אחרי התפילה? רבי אליעזר בן הורקנוס, אחד מחשובי התנאים, כותב ואומר בפרקי דרב לזר, שמתי שבני ישראל חטאו את חטא העגל ב-17 בתמוז, ואז משה עלה עד ראש חודש אלול לקבל את המחילה. ואז למעשה הוא עלה וחזר בראש חודש אלול לקבל את הלוחות השניות. ואז אומר ככה בפרקי דרב לזר, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עלה אלי הערה, תבוא אלי הערה, להר סיני למעלה, והעבירו שופר בכל המחנה. תעבירו שופר. שרי מוישה אולו לאור, שידעו, שיבדקו מתי בדיוק עלית, שלא יהיה טעות כמו הסיפור של ללכת העגל. והקדוש ברוך הוא נתעלה אותו היום באותו שופר, ועשה לו נחת רוח השופר הזה. אומר רב לזר, בן אורקנוס, ועל כן הסכינו חכמים, בגלל זה התקינו חכמינו זיכרונם לברכה, שיהיו תוקעים בשופר בראש חודש אלול בכל שנה ושנה, כי התקיעת שופר הזאת עושה נחת רוח מיוחדת לקדוש ברוך הוא. אז מי מאיתנו לא רוצה להיות באותו רגע בבית הכנסת? יש כאלה שלא כל כך מקפידים ללכת כל יום, אז חודש אלול, להקפיד יותר, להשתדל יותר. אנחנו רוצים הרי לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא.